מצטרף אלינו אבישי, אנחנו רוצים לשמוע אותך. אוקיי. פרשת השבוע שלנו היא פרשת בהר בחוקותיי. הפרשה שלנו מתחילה בהבטחות של הקדוש ברוך הוא לישראל. הבטחות על בריאות, שלום, עושר ועושר. אבל על כל ההבטחות האלה נצמד תנאי. אם חוקותיי תלכו. וזה אומר שכל ההבטחות האלה יתקיימו רק אם בני ישראל ילכו בדרך השם. אבל מעניין לדעת למה השם אמר בחוקותיי ולא סתם בחוקים. התשובה היא שברור העולם הוא לא כמו עוד מלך בשר ודם שעושה חוקים כדי לעשות סדר בממלכה. החוקים של השם הם חוקים אלוקיים שגם הוא הולך בהם וגם הוא מאמין בהם, ויש הרבה דוגמאות בתנ"ך שניתן לראות איך השם מתנהג בעצמו בצורה כזאת ואחרת, וזה גם מה שהוא דורש מאיתנו. וכמה יפה לקרוא את הברכות שהשם מבטיח לעם ישראל. וכמה מהם: ונתתי גשם בעיתם, ואכלתם לחמכם לשובע, ונתתי שלום בארץ, והפרעתי אתכם, ועוד הרבה ברכות. איזה יופי של ברכות ושבע השם רוצה להשפיע עלינו. ואם כאלה הבטחות, איך לא נלך לפי החוקים שלו? צודק. איך אפשר? צודק. אני גם אחר כך מפנה את העניין הזה אליך, כבוד הרב.